7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, גו! סרגי בצד ימין, אהרון בצד שמאל, אפשר לעודד, לעודד, לעודד. כן, לא רק לצלם, גם לעודד. אמרנו לכם שזה יהיה צמוד, אז הנה זה באמת צמוד. אהרון וסרגי, כתף על כתף. זה קרוב, זה קרוב. זה יוכרע בסנטימטרים. אהרון עכשיו נותן גז, אבל סרגי מגיב. זה סרגי! בהפרש של שנייה, סרגי הוא האיש החזק בישראל, 2011. מזל טוב! תודה. איך זה היה הפעם? קשה, קשה. גם הפעם קשה, מתי זה לא יהיה קשה? בערב. כל הכבוד על הרוח הספורטיבית של שניכם, כל הכבוד על 4, 3, 2, 1, גו! כן, גבירותיי ורבותיי, מחיאות כפיים לקלודין, אתם אדישים כאילו השכנה ממול מביאה לכם את הקניות מהסופר. זה ממש לא העניין. היא משכה כאן 15 טון. 15 טון, 7.5 טון במשימה הראשונה ועוד 7.5 טון במשימה השנייה. קלודין היא האישה החזקה בישראל 2011. אנחנו ניתן את הכבוד להדר. מה קורה הדר? מה קורה? מה קורה? שום דבר, אז אנחנו נתיים איתך קלודין, הרגשה? נהדרת. 15 טון, מתי משך בפעם האחרונה 15 טון ביום אחד? לא, לא עשיתי את זה, אבל אני... בחיים לא? 340 קילו אני דוחסת רגליים. 340 קילו בדחיסה? כן. אוקיי, אז הנה יש לך מקצוע חדש, אולי אנחנו עושים הסבה? אולי. ביוון כבר היית? עדיין לא. אז הנה, גם היום, פעם ראשונה מושכת משאיות ופעם ראשונה תטוסי ליוון. מחיאות כפיים לקלודין! 4, 3, 2, 1, and go! משאיות של 7.5 טון. תראו איזה הבדלים בטכניקה בין מרק פליקס לבין ז'יטרונס דוויקס שכבר פותח בריצה קלה. אפשר מחיאות כפיים, כן, כן, go guys! Here comes ז'יטרונס דוויקס. עוצר את השעון שלנו. יד אנחנו נראה, ועכשיו מגיע גם מרק. מחיאות כפיים, מחיאות כפיים. Shake your hands, that's it. How was it for a shakedown? It was very good. All the other competitors felt very hard in the beginning. And what about you? It was hard, but not so hard. Not so hard. What is the highest weight that you carry? I pull 130 tons train. 130 טון טריין. רכבת במשקל 130 טון. האיש הזה משך. האישה החזקה בישראל לשנת 2011, קלודין שובל! מחיאות כפיים ותראו איזה מרץ ואיזה טמפו. וגם פרס מיוחד מתנת UTI ועולית משאיות איסוזו לישראל. סוף שבוע זוגי ביוון. אז היא מעולם לא משכה משאיות, היא מעולם לא הייתה ביוון, והנה ביום אחד היא עושה גם וגם את האיש החזק בישראל לשנת 2011. למחיאות הכפיים שלכם, גבירותיי ורבותיי, סרגי פיניאצ'ב! בדיוק מה שאתה אומר עכשיו, לא הייתי בטוחה אם באמת אני אצליח, למרות שהיה לי אימון מאוד מאוד קשה וקורא החודש הזה, האחרון, למטרה הזו. כמובן לא משכתי לא משאית ולא מכונית. שיהיה לך המון מזל טוב, תהני מהתואר הזה, את האישה החזקה בישראל. תודה, המון תודה.
אני חושבת שזה היה אירוע מקסים היום, במיוחד שהבאנו לפה אנשים מחול. זה היה באמת להראות את החוזק של איסוזו, את המסעיות, עובדה שאחד מהם הצליח גם למשוך 17.5 טון בזמן מדהים אני חושבת. לא נעשה דבר כזה בישראל לפני זה. לי היה את התענוג ואת העונג להפיק את האירועים האלה במשך שנה חמישית ברציפות, כולל את השנה הזאת. תודה ל-UTI, תודה לכל המשתתפים, תודה לבועז, תודה לכל צוות ההפקה. אירוע מקסים ביופיו, חשוב לנו בצורה חד משמעית, זה פעם שישית, הפעם עוד יותר גדול, עם אנשים מחול. המון עוצמה מופגנת כאן, כמו שאתה אמרת עוד קודם. אני חושב שהקשר הזה בין הספורט ובין המסעיות החזקות של איסוזו הוא קשר שאנחנו עושים אותו, מבליטים אותו ביום יום, וזו הזדמנות נהדרת בתערוכה כאן להפגיש את זה גם מול קהל רב, מול עיתונאים, ובכלל להראות את העוצמה של איסוזו. משכנו פה מסעיות לא רק 6.5 אלא של 10 טון ו12 טון, שהם גם בריינג' שלנו. יש עוד דברים חדשים, הפתעות חדשות בסטנד שלנו. אני חושב שבאמת זו הייתה הזדמנות נפלאה להפגיש כוח מכל הסוגים וספורט ואהבה למה שעושים כאן בנוכחותכם. כן בנות, להניף את הגביע, להניף את הגביע. עשיתם את זה כמו גדולות. תודה רבה, תודה רבה.